חבר הכנסת שמחה רוטמן, יושב ראש ועדת חוקה, חוק ומשפט של הכנסת. הפאנל מוזמן להישאר או לעזוב, כל אחד שיחליט. אנחנו עושים את זה. אני רוצה לפתוח איתך על מערכת הביטחון, לא פחות ולא יותר, היא מתנגדת לחוק שיאפשר לנפגעי טרור לתבוע את הרשות הפלסטינית. כן, האמת היא, אני חייב, אבל בכל זאת, אני באתי לפה ישר מהכותל, למעמד שבו עשרות אלפים קראו כאיש אחד בלב אחד, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, למען השבת החטופים. זה מעמד מרגש מאוד וגדול מאוד, והיו שם אנשים חובשי כיפות סרוגות וחובשי כובעים שחורים וחובשי כיפת שמיים שקיבלו את הכיפה של הכותל. היה אירוע מרגש מאוד וחשוב לאחדות שלנו. אנחנו שמעתי אתכם מדברים קודם על, האמת היא, היה צריך לשים אולי את הכותרת בעברית לאקונומיסט. אין עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. זה כותרת של ספר קצת יותר חשוב מהספרים של ימינו. וזו המציאות שלנו, אבל אם אנחנו בכל מקרה עומדים לבדד על נפשנו, אז לפחות שאת הלבד שלנו כעם נעשה ביחד ומאוחדים. והאירוע הזה בעיניי, העובדה שהמטה של משפחות החטופים עם כל מה ש... אנחנו יודעים על המתחים שהלכו שם וכל מיני חילופים שהיו, וזה המטה של משפחות החטופים, יחד עם פורום תקווה שבאו מגישה אחרת, התאחדו ביחד לדבר הזה, וכל עם ישראל באותה שעה, חלק גדול בכותל ובמקומות אחרים, קראו שמה ישראל. הדבר הזה בעיניי הוא התקווה שלנו, הוא התקווה שלנו לנצח את המלחמה הזאת בסופו של דבר. עכשיו לשאלה, זה הכל, עכשיו לשאלה, מערכת הביטחון, לא פחות ולא יותר, מתנגדת לחוק שיאפשר לנפגעי טרור לתבוע את הרשות הפלסטינית. תקשיב, זה היה הזיה, אני לא הצלחתי להבין את האירוע הזה. חוק שעובר קואליציה ואופוזיציה, היו שם כולם, כאיש אחד בלב אחד ממש, מעבירים חוק שנועד לאפשר לנפגעי טרור לתבוע את הרשות הפלסטינית. הדבר הזה אמור, והוא היה בקונצנזוס מלא בכנסת, כולם מסכימים, היה שם שאלה מה גובה האחוז, כי יש שם איזו שאלה כלכלית, כמה בן אדם יוכל לתבוע בלי לאבד את הקצבה שהוא מקבל מביטוח לאומי, או הפיצוי והתגמולים שהוא מקבל מהמדינה. היה בהתחלה 25%, העלינו ל-75% כל חברי הכנסת, במשרד הביטחון ואומר, אני מתנגד. למה אני מתנגד? כי זה יפגע ברשות הפלסטינית. אומר המתפש, מתאם הפעולות בשטחים, זה יפגע ברשות הפלסטינית. עכשיו בוא נחשוב על זה. אומר לך, משרד הביטחון, אם הרשות הפלסטינית תשלם על הטרור שהיא מייצרת ומעודדת, אחרי שבית משפט קבע שהיא אחראית, אני לא מחליט את זה לבד פה בכנסת או בממשלה, אחרי שבית משפט קבע שהרשות אחראית, אם היא תשלם על הטרור שהיא אחראית לו, היא תקרוס. אז אנחנו חייבים לתת לה את הכסף. זאת אומרת, במאזן, בין שהכסף יהיה אצל נפגעי הטרור או אצל הטרוריסטים, בוחר המתפש לבוא ולהגיד, אני בצד שהכסף יהיה אצל הטרוריסטים. לא הבנתי, יש 7% מכספי הרשות הפלסטינית, הם משלמים למחבלים. הם מחבלים את ה... וזה לא ממוטט את הרשות הפלסטינית. הכסף שנפגעי הטרור יוכלו לעשות, תגיד, יש בינה בכלל אצל האנשים האלה? 7% הם משלמים מזכורות לאלה שרצחו יהודים, לאלה שפגעו ביהודים, שיושבים בכלא, זה לא ממוטט. אותו אחוז, 1.5% שאמור לצאת, הוא זה שימוטט את הרשות? מי הופיע מטעם משרד הביטחון? עורך דין שייצג את משרד הביטחון, הוא קיבל את העמדה, אני לא מאשים אותו, הוא קיבל את העמדה ב... משרד הביטחון, תגיד, זה שר הביטחון? אז תראה, אני יכול להגיד לך דבר ש... מנכ"ל משרד הביטחון? זה מחלקת הייעוץ המשפטי של משרד הביטחון? זה מתאם הפעולות בשטחים. מתאם הפעולות בשטחים הוא תחת הצבא? או תחת משרד הביטחון. אז אם הוא תחת משרד הביטחון, האם שר הביטחון מודע לתשובה? אז תראה, אני יכול להגיד לך שאחרי הדבר הזה, יש שני אלמנטים שאני ביקרתי. כמובן, שר הביטחון, אני לא יודע כמה הוא נכנס לאירוע, אבל אני יכול להגיד לך שאת ההסתייגות שהוגשה בדיון, בסופו של דבר היא לא נחתמה על ידי שר הביטחון. כנראה גם הוא הבין שהדבר הזה, הוא לא מוכן לתת לו גיבוי, לפחות ברמה הזאת, ולכן זה טוב, ובסופו של דבר החוק הונח על שולחן המליאה השבוע, ללא אותה הסתייגות הזויה שנועדה לשמור על הרשות הפלסטינית. ברוך השם, שלב אחד מאחורינו, עכשיו רק צריך שבשבוע הבא, ביום שלישי, החוק יעבור במליאת הכנסת, ונוכל בעזרת השם להביא בשורה גדולה לנפגעי טרור. אני רוצה להגיד לך שחלקם עבדו על החוק הזה מ-2007, ואנחנו בכנסת הזאת חוקקנו אותו. זה ילך לבגץ, לא? לא, למה? לא? אולי כן, כל חוק הולך לבגץ, גם קשור, גם לא קשור, אבל נראה לי שזה לא. ובכל מקרה, זה דבר אחד. והדבר השני, אני יכול להגיד, בסדר, שר הביטחון, אני מקווה שיעשה סדר אצלו במשרד. אבל את מי אנחנו שולחים לוושינגטון?
את נציג מטפש. מי ידן ביום שאחרי עם האמריקאים? נציג מטפש. זאת אומרת, אותו גוף שאומר, מתייצב בכנסת בפנים גלויות ואומר, אני תומך ברשות הפלסטינית, אני רוצה שלחזק אותה, אותו אנחנו שולחים להסדר היום שאחרי, אני לא מצליח להבין את המשלחת הם הזאת. לא, הם לא למדו שום דבר משעה באוקטובר, כלום. אבל למה ראש הממשלה שולח? זה משלחת של ראש הממשלה. שאלה מצוין. שאלה ששאלת? שאלה, אני עדיין לא קיבלתי עליה תשובה. או, זה דיון מאוד חשוב. אני חושב שמדינת ישראל צריכה לשלוט בשטח הזה באופן, בוודאי באופן ביטחוני, באופן מלא, ובאופן אזרחי, להקים מנהל אזרחי, ולעשות את זה בעצמנו. עכשיו, ויכול להיות, יהיו חמולות, יצמחו מהשטח, אפשר כל מיני דברים, אבל קודם כל, לנקות לחלוטין. ראינו עכשיו כולנו את מה קורה פה ממנהל אזרחית. עכשיו, מה את חושבת? אם זאת תהיה הרשות הפלסטינית, הרי אנחנו השארנו את עזה לרשות הפלסטינית. צריך לזכור, מדינת ישראל השאירה את עזה לרשות הפלסטינית. כמה פעמים אפשר ליפול לאותו בור? יש איזו שאלה פילוסופית, כמה פעמים בן אדם יכול להיכנס לאותו נהר? האם אפשר להיכנס פעמיים לאותו נער? אנחנו נכנסים לאותו בור, פעם אחת, פעם שנייה, פעם שלישית, שוב ושוב. אולי נלמד לקח, נשאיר את זה לרשות הפלסטינית, ומה אז? ראינו את הסקר שמראה את העמדות של הציבור שם, מה אנחנו מצפים? מה ההבדל בין הרשות הפלסטינית לחמאס? מה ההבדל? הרי הרשות הפלסטינית מעבירה את הכספים לחמאס שישלם את הטרור, והחמאס שולט במנגנונים של הרשות הפלסטינית באמצעות זה שהוא ישתלט ויערוג, זה מה שהוא עשה בעזה. אני רוצה לרוץ לעוד נושא אחד, יש לנו גם את פרופסור סמימיאן פה, אחר כך תסביר לי מה זה הסיכה הזאת שמה של... אה, זה קל, זו שדולת ארץ ישראל, זה הסיכה, חילקנו, היה שואל לנו השבוע, כנס בעצם ראשון מאז המלחמה, כנס של שדולת ארץ ישראל, אני אחד מיושבי הראש. הייתי מדריך בביתר בימי נערותי, אז היה לנו גם... היה עוד חלק. היה לנו שתי גדות, אז רציתי להבין מי חילק את הגדה. משכח ימיני הבוגדת, אם משכח את שמאל הירדן. זאת הייתה שרשרת שהלכתי איתה כל הנערות שלי וכל הצבא שלי, וידיים באחד הגדות שלי. ותראה, אני במקומך שם גם את החלק השני. אי התאמת הדין הפלילי לשיטת, לכל מה שקשור למחבלי הנוח'בה. תגיד, היה לך דיון השבוע בכנסת. אני באמת לא מבין, ואני אשמח שפרופסור סמימיאן אולי תצטרף אליי בעניין הזה, בכדי להבין. מה זה הדבר הזה? זאת אומרת, יחקרו אותם בדין פלילי? דין פלילי זה ראיות, זה... אחד מתוך אחד. יותר מזה, ברדוגו, אנחנו יודעים שהדיונים האלה... תשאלי אותו, לא אותי. לא, אנחנו דיברנו על זה גם פה באולפן, אולי שבועות ספורים אחרי 7 באוקטובר. זה לא משהו שקרה עכשיו אחרי חצי שנה. וכבר אז, כבר אז, היו דיונים ממשרד המשפטים, איסוף העדויות כבר היה בהליך של דין פלילי, וכבר אז אמרנו, נפלתם על הראש, אז מה אמרו? לא, רק מתחילים ככה, זה לא מה שיהיה בסוף. בינתיים נעבוד על משהו אחר, עברה חצי שנה. עכשיו תסביר לי. אז א', באמת, כבר בהתחלה אנחנו עשינו בוועדה, אצלי בוועדת החוקה, הקמנו ועדת משנה, שדנה שני דיונים חסויים, אחד ממש בזמן קצר, ניסינו גם להבין מה התוכנית, בסדר, לאן מתקדמים. והטענה כרגע זה ששומרים את כל האופציות פתוחות, וכאילו האופציה הגבוהה ביותר היא האופציה של המשפט הפלילי, אני חושב שזו טעות, טעות אסטרטגית. ואני חושב שהשופט קבוב נתן לנו איזה מבט, מבט על הנושא הזה. כי לשם אנחנו הולכים להגיע. אתה לא יכול לנהל הליך פלילי ולטעון בפנים רציניות שמדובר באנשים מסוכנים, ושנייה אחר כך לשחרר אותם לרחובות בעסקת חטופים. זה לא עובד ביחד, הציבור לא מבין את זה, השופטים לא מבינים את זה. בסופו של דבר יבואו כל מיני סנגורים, ויעלו טענות הגנה, ויגידו, אתם לא יכולים להשאיר שותף אחד לפשע בכלא, כשהשותף השני מסתובב חופשי. ובמבחינת המשפט הפלילי הם צודקים לחלוטין. אבל אם אנחנו מסתכלים על זה כאויבים, לא במעצר, אין מעצר. באמת במערכת המשפט חושבים שאלה אירועים פליליים? יש של אקטוס ריאה ומנס ריאה, ושל סדר דין פלילי, וסדר הצגת ראיות. אני אומר לך... וכל מה שלמדנו, כל הגישף שלמדנו בלימודי המשפטים, רוצים להנחיל לאלה שאנסו, רצחו, טבחו בשבעה באוקטובר? אז תראה, אני יכול... מישהו השתגע במשרד המשפטים? מישהו משתגע בפרקליטות? אתה לא שואל את פרקליט המדינה? אני חייב לומר לך. שאפשר, אני כמובן שאלתי את כל השאלות האלו, גם בישיבות החסויות וגם בישיבות הגלויות, כי מדי פעם מביאים לי חוקים להערכות תוקף, כדי לשמר את אותו סטטוס קוו שבינתיים לא מחליטים, את ההחלטה שלא להחליט. וצריך לומר, זה נכון, אנשי משרד המשפטים חושבים כמו משפטנים, אף אחד לא יכול לבוא אליהם בטענות שהם חושבים כמו משפטנים. הבעיה היא שהעניין הזה צריך לא, להיות... הם לא חושבים כמו ישראלים,
כמו יהודים. העניין הזה כמו צריך... יהודים, רגע, אתה באמת חושב העניין ש... העניין הזה צריך להיות מתוכלל בממשלה, ברדוגו, בוא לא ניתן לעצמנו הנחות. למה אתה לא מתכלל את זה בממשלה? אני לא בממשלה. לא אתה, מהשרים שלך, אתה חבר זה, מפלגה זה, שהיא את... מרכיב חשוב אז, בקואליציה. אז הנושא הזה מתוכלל, אמור להיות מתוכלל בקבינט. מי שצריך להיות מעורה בזה ומעורב בזה, זה הראש הממשלה. מה אומר שר לבין הזה? שר המשפטים. ומה אומר על זה שר המשפטים? בינתיים, שומרים את כל האופציות, את כל האופציות פתוחות. רגע, רגע. ומה האופציות האחרות? אני חושב, אני אומר... שר המשפטים אומר ששומרים את כל האופציות פתוחות? כן. עכשיו, אני אומר שוב, אני חושב... אני מתבייש בתשובה הזו, סליחה. אם זאת היא התשובה של שר המשפטים במדינת ישראל, השר לוין, אני שמעתי תשובה, אם אני שומר את אופציית הפליליות, איך אומרים? אני אגיד לך. אני עורך דין קטן, אבל מבין גדול בעניין. אבל אני אגיד לך את האמת. זה לא יהודי וזה לא ישראלי. אני חושב שבדיוק אנחנו צריכים לחכות ולראות, כי אתה יודע, עכשיו, לפי הפרסומים, תפסו כ-600 עצורים. עצורים ב... חדדים פלילי, נראה אתכם. לא, לא, ודאי שלא. אבל עצורים בבית החולים שיפה. וצריך לומר, יכול מאוד להיות, יש איך צריך להתמודד עם המסה. ואם אנחנו ננהל נגד כל אחד ואחד הליך פלילי, אני חושב שהנכדים שלך כבר יוכלו להביא, בעזרת השם, את הנכדים שלהם בברית הנישואים, כשהמשפטים ייגמרו. מה יש לך נגד השר גלנט? אבל אין לי שום דבר נגד אף אחד. אז מה אתה מביא? אין לי שום דבר נגד אף אחד. אתה מביא ביקורת לא עדינה כלפי השר גלנט. אני חושב שוב, כמו הדוגמה שדיברנו קודם על המתפש, אני חושב, שכאשר השר גלנט, שלפחות לפי מיטב ידיעתי, הוא גם חלק מהליכוד, ואתה יודע מה, גם ברמה האישית, אני בעבר השתכנעתי, שהוא מחזיק באידיאולוגיית ימין. לא, אולי לא בדיוק כמו זה או כמו אחר, אבל הוא מחזיק באידיאולוגיית ימין. ואם משרד הביטחון שתחתיו ממשיך להתנהל בקונספציה של השישה באוקטובר, ממשיך לבוא, כמו שהבנו קודם את הדוגמה של המתפש, ממשיך לבוא ולהקצות כוחות, השבוע קרה דבר באמת עזוי. הגיעו לוועדה בכנסת, והסבירו שליד נוקדים יש גוש קרקע ענק שנקרא שמורה הסכמית. השמורה הסכמית אסור לבנות בה. הרשות הפלסטינית, מה זה בונה בה? אוטוסטרדות, בתים, שכונות פאר, אתה יכול לקנות שם מה שאתה רוצה, אגב, תיגש אולי לאבו מאזן, הוא ימכור לך, באמת פיתוח יפהפה, נוף, כיכרות, מה שאתה רוצה יש שם. שמורת טבע, שמורת טבע, על פי הסכמי אוסלו אסור לבנות שם כלום, מדבר יהודה. הכל הם בונים שם, כל האנשים מנוקדים רואים את זה מהחלון, הם באים לוועדת חוץ וביטחון של הכנסת, שואלים למה לא עושים כלום. נוקדים זה לא היישוב של ליברמן? כן, כן. שואלים למה אתם לא עושים כלום, אומרים להם, אין לנו כוח אדם. מה קורה היום? 30, אחר כך בדרך, כשאני כבר חזרתי, ראיתי עוד 100 חיילים ושוטרים, בשביל לעקור כמה עצים בתוך היישוב נוקדים. אז יש כוח אדם או אין כוח אדם? חבר הכנסת רוטמן, לדעתי אתם לא בדיוק אלמני ישראל בממשלה, אתה יודע, יש לכם שר חוץ, יש לכם שרים בכירים. אין לי שר ביטחון, אין לי. יש לכם שר במשרד הביטחון. אין לי שר חוץ. שר במשרד הביטחון. יש לכם הרבה אפשרויות לפעול, זה נורא קל להגף מימין, אבל בכל זאת אתה בממשלה. אז א', פעם שנייה, אינני בממשלה. לא, אתה, מפלגתך, היה נוח. אבל אני אומר שוב, ברוך השם, בזכות הפעולה שלנו, הקירה נעצרה, אבל... אתה אומר גלנט הוא שמאלני? אני אומר שוב, אני לא אומר שגלנט הוא שמאלני. אני אומר שגלנט חייב לקרוא, וזה גם מה שכתבתי בציוץ שלי היום, הוא צריך לקרוא את המשרד שלו לסדר. לא יכול להיות שאנחנו נהיה צבא שיש לו מדינה. אנחנו מדינה שיש לה צבא, ואם המתפש מתאים הפעולות בשטחים, ואם המנהל האזרחי, ואם אלופים עושים דין לעצמם, בשביל זה יש שר ביטחון, ואני מצפה ממנו לקרוא לזה סוף. זמנת דיון כבר, והזמנת את אפי נווה ואת אורנשטיין כבר לדיון אצלך, אחרי הפרסום אתמול? תראה. אני בעזרת השם אטפל בנושא, אני לא יודע אם שאנחנו בשבוע האחרון של פגרה, כמו שאתה יודע, כל הלוז כבר עמוס, נעשה על זה דיון, אבל אני רוצה להגיד לך משהו. הסיפור בכלל לא חדש בעיניי, אין שום חשיפה. אתה יודע, בשנת 2019, התנועה למשילות ודמוקרטיה, עם איזה עורך דין אחד, אולי שמעת על שמו, שמחה רוטמן, זה הייתי אני, מה לעשות, היועץ המשפטי, הגשנו עתירה, לראות את הפרוטוקולים של אותה ועדת איתור בה מונה אורנשטיין, מי שנעמד על הרגליים האחוריות לא לחשוף לנו את הפרוטוקולים, כמובן הייתה הנהלת בתי המשפט, כי הם אמרו שאם חס ושלום נדע איך מונה השופט אורנשטיין ונראה את הפרוטוקול, אז אנחנו, זה יפגע בעבודה התקינה שלהם. זו התשובה אגב, זו התשובה, בית המשפט נתן גיבוי לדבר הזה, אני כתוצאה אבל מהחשיפה הזאת גיליתי שלא רק שאורנשטיין, אותן שיחות שהתנהלו, שאותן כמובן לא היה לי הקלטות, אלא הוא גם היה, אפי נווה היה גם צד תגיד, בתיק. תגיד, אין צו איסור פרסום על כל האירוע הזה, בלי כל קשר לכלום לאירוע? אני אינני מכיר את ההקלטות.
אני שם ראיתי אותם כמו כולם בכלי התקשורת, אני מכיר את צו איסור הפרסום. אבל מה שאני אומר לך, זה מידע גלוי. אני עתרתי בנושא הזה, אני אמרתי שיש משהו מאוד מאוד פגום באירוע הזה, הנהלת בתי המשפט נעמדה לרגליים האחוריות. עכשיו אני רוצה... למה מפחדים לפתוח את כל הקלטות? למה אתה לא דורש שיפתחו את כל הקלטות של אפי נווה? מה זה, למה זה צריך להיות מוסתר? אני לא עוסק בסוגיה של הקלטות של אפי נווה, לא, יש שם חשיפה מאוד גדולה. גם תראה, הייתה שרת משפטים, איילת שקד הייתה שרת משפטים. היא כתובה שם בתוך הפרוטוקולים. אבל לא צריך הקלטות, אבל תהיה, בדיוק. אני מציע משהו יותר פשוט. אולי שיציגו את הפרוטוקולים של ועדת המינוי, שבה ישב אפי נווה. עכשיו, אתה מבין, תראה, במשך הרבה מאוד זמן בתקופת קידום הרפורמה המשפטית, אנשים באו ואמרו, אתם רוצים לעשות פוליטיזציה של התהליך. תראו, גם המעט פוליטיקאים שיש בתהליך לא טוב. אנחנו צריכים מינויים מקצועיים. בוועדות האיתור לנשיאי מחוזי לא יושבים פוליטיקאים. תתפלא. יושבים שופטים, יושבים אנשי מקצוע, לא יושבים פוליטיקאים. ומי שישב שם, וכל מה שהתרחש שם, זה כאשר אין פוליטיקאים בסביבה. כשיש פוליטיקאים בסביבה, יש עין ציבורית שמפקחת יותר טוב שלא תהיה שחיתות. חבר הכנסת. אור השמש, כמו שאתה יודע, הוא המחטא הטוב יותר. שמחה רוטמן, היה לנו עוד כמה שאלות, אבל זמננו תם. המון תודה שהיית איתנו. תודה, תודה, ופורים שמח. פורים שמח. אנחנו אומרים עין בוכה ועין צוחקת בפורים הזה. אנחנו...